שלום לכל הצופים, שלום לכל הקונים בסין. היום יש לנו אנבוקסינג של שתי חבילות. אנבוקסינג די ספונטני חברים, אני אפילו לא יודע כל כך מה יש כאן וכמה זה עלה ותוך כמה זמן זה הגיע. אז את הדברים החסרים אני ארשום לכם על המסך וגם בתיאור של הסרטון. בואו נפתח ונראה מה יש כאן. כאן כנראה יש בגדים שהזמנתי לאחייניות שלי. אוקיי, סמלה כזאת יפה ורודה. בואו נראה. כנראה הסמלה הזאת הוזמנה לאחיינית בת החמש. ננסה להראות לכם. חמוד, סמלה חגיגית כזאת, ככה היא נראית מאחורה. פה יש לנו ריצ'ראץ', הגיע דרך אגב, תוך כמה זמן היא הגיעה אני כן זוכר, הגיע די מהר, תוך אני יודע שבועיים וממש קצת וכמה ימים. זה מה שרשום פה לגבי המידות, 80. לינק ומחיר והכל אני אשאיר לכם למטה בתיאור של הסרטון, ככה נראית הסמלה. תרשמו לי חברים, למי שזה מעניין בכלל, מה צריך למדוד, איך צריך להראות את זה, כי אני די חדש בזה. ככה זה נראה, כזאת סמלה גדולה ואוורירית. טוב, את זה אנחנו נשים בצד. ויש פה עוד משהו, פרח כזה ששמים על המצח, גם כן נחמד. נשים את כל זה בצד, נבדוק שאין שום דבר בסקית, אין כלום, ונפתח את החבילה השנייה. גם פה כנראה יש משהו כזה, גם כן איזושהי סמלה. גם המשכן, גם המשלוח הזה גם כן הגיע תוך שבועיים ומשהו. אני גם כן לא זוכר את המחיר, גם לא זוכר איזה מידע, אז הכל יהיה בתיאור. הזמנתי כמה חבילות לאחייניות שלי. איך זה הולך, ככה או ככה? טוב, בואו נפתח ולא ננחש. אני ככה עושה את זה זריז, כי אני לא יודע אם באמת יש לי צופים שזה אקטואלי בשבילם. מה זה? וואו, אני בכלל לא מבין בזה. אוקיי, זאת גם כן סמלה. סמלה גם כן, כמו שאני מבין, לאחיינית הגדולה שהיא בת חמש. זאת החצאית. וזאת החולצה. פעם הבאה נראה לי אני אתפוס זווית אחרת. כשאני אדע שאני מקבל בגד כזה גדול, אז אני אקח זווית אחרת, כי לא ממש נוח להראות את זה. אוקיי, כמו שאתם רואים, חצאית כזאת גדולה, היא אפילו לא נכנסת לי למצלמה, אבל פעם הבאה אני אתכונן יותר טוב. וואי, נראה לי דווקא סמלה די גדולה, וחשוב לי להגיד שמסמלה הזאת כן יש ריח די חזק ככה של בגד סיני. וואה, צריך לתת לזה להתעבר קצת. בהתחלה לא שמתי לב, אבל ככה לאט לאט הריח עלה. בסמלה הקודמת לא היה שום ריח, וכאן וואו, יש לנו ריח חזק. טוב, אז בואו אני אסיים להראות לכם את זה, כי אני ממש רוצה לפתוח את החלון וקצת להתעבר. מבחינת איכות הכל תפור כמו שצריך, כמו שצריך. גם כאן אין לנו איזשהו, לא רואה שום חוטים ממש, הכל תפור כמו שצריך. דווקא בד כזה נעים. בד כזה נעים, ובואו אני אראה לכם עוד משהו בסמלה השנייה, שגם היא תפורה כמו שצריך. איפה למעלה, איפה למטה. הנה, זה למעלה. זה למעלה, זאת החצאית. הכל גם כן, ככה ממבט מהיר. פה כמובן יש לנו חוטים, אבל אתם לא אמורים לראות אותם, כי זה מתחת לחצאית, יש פה כמה שכבות של בד. אוקיי, כל זה אתם כמובן לא תראו. חיצונית ככה, אם רק להסתכל עליה ממבט כזה, היא נראית בסדר גמור, נראית טוב. המחירים שלהם, אני לא זוכר, בערך 5, 6, 8 דולר, כמו שאמרתי, כל הלינקים אני אשאיר לכם למטה. וזהו חברים, אז אני אשמח לקבל טיפים והצעות איך לצלם את זה ככה בצורה יותר טובה, מה צריך למדוד בכלל, אם זה בכלל מעניין מישהו. וזהו חברים, לא לשכוח לשים לייק לסרטון ולעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לפורום קונים בסין. וזהו חברים, ביי ביי, נתראה בסרטון הבא, להתראות.